אוכל. נתחיל מהקורנפלקס סוגי. תשמעו את הקרנציות. ונעבור לדבר הבא. נעבור לסוכריה. חמוץ. ונעבור לדבר הבא. טוב, אז עברנו לעין. יופי. וואו. אני אשים את זה פה, זה לא שכח. טוב. תשמעו. לא, זה של אמא וזה שלה. אוקיי. אוקיי. זה טעים. ונעבור לדבר הבא. טוב, אז נעבור לגלידה הצהובה הזאת ותשמעו. מים. תראו. ונעבור לדבר הבא. טוב, אז עברנו לדולפין, בחיים נתמתי אותו. הכל נוזל? איזה קולה? לא, לא נוזל, כלום. לא, זה בסדר. מה? אוי. די, תהיו בשקט. ונעבור לדבר הבא. הדבר שחייב אחרי כל ממתקים. מים, שתייה, כל מיני. קחי אהבה. אחותי רוצה אהבה קטנה, שהיא בת קטנה. ביוש, ותעשו לייק ועוקב, זה ממש חשוב לי, ותצטרפו למשפחה שלי. ביוש.